תקשיבו, עכשיו אני הכי מסוכנת כאן, הכי מסוכנת בעיר. אז השמדתי את הנמל. למה אתה מטריף אותו? למה אתה רודף אחריו? טוב, אתה נוב מדי. היי, אני לנה מיינרדה, והיום, כמו שאתם רואים, אני צונאמי. צונאמי שהולך לשטוף את העיר הזאת. צונאמי שהולך לגדול. צונאמי שהולך לשוב. כבר אכלו אותי? כבר ככה על התחלה רק נכנסתי ואכלו אותי? אתם רציניים? איך זה קרה אבל? לא ראיתי איך אכלו אותי. וואו, אני בהלם. אבל אוקיי, חוזרים למשחק. חוזרים להיות צונאמי. ווואו! מה זה הדבר הזה? ראיתם? אבל הוא לא אכל אותי. הוא לא אכל אותי, הצונאמי הזה. אוקיי, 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 אנשים. עכשיו אנחנו הולכים לשוב, כן, לשוב את כל הדברים האלו שאנחנו רואים כאן. את כל פחי הזבל. אימאלה, אימאלה, את כל העצים, את כל האנשים. אנחנו הולכים גם לשוב אותם וגם לשטוף אותם. תגיד לי, מתי פעם אחרונה עשית מקלחת? רגע, אבל הוא הולך להרוג אותי אם אני אתקרב אליו. מי אכל אותי שוב פעם? תקשיבו, יש פה יותר מדי אנשים. ואני הכי נובית כאן. הרגו אותי כבר פעמיים. ממש במיידי. אז טוב אנשים, מה התוכניות שלנו להיום? כן, התוכנית הגדולה שלנו זה לאכול זבל. ואחרי זה גם לאכול עצים. וגם לגדול. ואחר כך נראה מה אנחנו עושים. כן, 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 וגם לברוח מהפסיכופטים האלו. יש פה יותר מדי אנשים, אמרתי לכם, יותר מדי. ותגידו, יש מכם מישהו ששכח לשים לייק? אם כן, אל תדאגו, הכל בסדר, אני מחכה פה. אני מחכה עד שתשימו לייק. מחכה. שמתם? יופי, תודה לכם. אז אפשר להמשיך. אני רק 11 נקודות, טוב, כבר 13. וזה לא ממש עוזר לי. איזה כיף, תראו, יש כאן מלא עצים. עצים זה בריא מאוד, זה כמו ירקות לצונאמי. אז תכלס, אפשר להגיד שאני צונאמי טבעונית. הנה, אתם רואים? ככה גדלתי רק על עצים. כן, עכשיו בואו נאכל גם... מה זה בכלל? בואו נאכל עצמות, זהו, אני כבר לא טבעונית. צונאמי לא טבעונית. יו יו יו, תראו איזה קטן, איזה קטן, זהו. הרגתי אותו, איך לא הרגתי אותו? איך לא הרגתי אותו? נו, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. אני צריכה, כן, אני צריכה לשאוב אותך, נו, איך לא שאבתי אותו? איך לא שאבתי אותך, תגיד לי, איך? איך לא שאבתי אותך? נו, זהו, עכשיו הרגנו אותו, מצוין! תראו איזו ספינה טעימה, נראית כמו קינוח. אבל כדי שאוכל לאכול אותה, אני צריכה שיהיה לי לפחות 25,000 נקודות, ואימאלה! כן, תראו, קוראים לו וואו, וכמות הנקודות שלו זו באמת וואו, 30,000! טוב, אני צריכה לברוח, אני צריכה איכשהו לברוח ממנו, והוא הכי גדול כאן, תראו, הוא ענק! זהו, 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 אנחנו בורחים. בואו נאכל את העצים האלו על הדרך, כי הם ממש טעימים. כן, ממש, וגם האלה. זהו, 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 אכלנו. מצוין. מה זה? פחי זבל? לא, זה לא פחי זבל. נראה לי שזה קירוסקים. קירוסקים עם הוט דוגים, וגם עם פופקורן! אני הולכת מפה. זהו, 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 זהו. אין שום בעיה, אין שום בעיה. הנה, אתה רואה? ברחתי. תקשיבו, כשאתם צונאמי, אין לכם יותר מדי בעיות. ועכשיו תכתיבו למטה מה אתם מעדיפים. להיות צונאמי ענק או להיות גל קטן, אבל סופר מהיר. מחכה לתגובות שלכם. תראו, אני כבר כמעט 400 נקודות. תקשיבו, זה די מהר. כשלא אוכלים אתכם, אתם באמת גודלים מהר. טוב, הוא כן יכול לאכול אותי. אני לא רוצה שהוא יתקרב אליי. אני לא רוצה שהוא יעשה לי מקלחת. תקשיבו, איך הוא גדל כבר? הוא כבר 60,000. תקשיבו, הם לא נותנים לי לצאת מפה, הם לא נותנים לי לצאת מהשכונה הזאת. אוקיי, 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 מה זה? מה זה? מה זה כל הדברים האלו? זה הליכונים? אז זה חדר כושר? יואו, מי עושה כאן חדר כושר ממש בחוף הים? כזה מוזר. יאללה, אכלנו מטריה, אכלנו גם קקטוסים, יואו. נתקעו לי כמה קוצים בגרון. והנה, השלדים האהובים עליי, כן, אני שרופה על עצמות. אין כמו עצמות בשבילי. כן, אין כמו עצמות בשביל הצונאמי, אני מפחדת, אנשים! אימאלה, ואיפה שאר האנשים? למה יש פה רק אני והענק הזה? כשנכנסתי היו פה מלא, ועכשיו רק אני פה, רק אני פה! נו, איפה שאר האנשים? תראו, אני במקום השני. יש לי 800, אוקיי, יש לי כמעט 900 נקודות, אני ענקית, נו, איפה? איפה אנשים? איפה שאר הצונאמים? הנה, תראו! אז בוא אני אוכל אותך, בוא אני אשטוף אותך, זהו. נעלמת. ואכלנו גם את האוטו הזה. אז כאן זה שטיפת רכבים, מי שצריך לשטוף אותו תפנו אליי. אני עושה את זה בצ'יק צ'ק, במיידי. הנה, בואו נשטוף גם את הרכבים האלו. זהו, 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 זהו. נקי לחלוטין.
תראו מי זה הגיע לפה, הגיעו לפה עוד צונאמים שרוצים שאני אטרוף אותם. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, זהו, אכלתי אותך. אחלה. תראו, אני הכי ענקית כאן. אני יותר מאלף נקודות ואני הכי ענקית כאן. וכאן בחניון הזה יש מלא מכוניות יוקרתיות. אז יאללה, בואו נשטוף גם אותן. נו, איך אני? איך אני? אוכלת ללא הפסקה, פשוט ללא הפסקה. אז בואו נאכל גם אותך. אתה, 700 נקודות, תיכנס לפה שלי. כן, אין לי פה, אין לי פה. אבל ככה אנחנו צונאמים, אוכלים בלי פה. תעצור, תעצור, אני צריכה לאכול אותך, אמרתי לך, זהו, זהו, זהו. הרגנע אותה, מצוין. ותקשיבו, עכשיו אני הכי מסוכנת כאן, הכי מסוכנת בעיר. כן, אין צונאמי יותר מסוכן ממני. ותראו מה זה. משום מה חשבתי שזה בית קברות, אבל זה לא. זו חווה. אז אני מצטערת, השמדתי לכם את החווה שלכם. של מי החווה הזאת? כבר לא משנה, כי אין להם כבר חווה. בסה. תקשיבו, כבר חשבתי שאכלתי מספיק, אבל כשראיתי את שני אלה, הבנתי שאני רוצה עוד קינוח, אז אתה תהיה הקינוח שלי. זהו, אכלתי אותך. איזה טעים היית. ותראו, הגעתי ל-2,000 נקודות, מצוין! ועכשיו בואו נאכל גם אותך, יפה! ריב דרגון, אתה יודע שעכשיו אם אתה תעצור, אתה תיכנס לפה שלי? הוא לא רוצה לעצור, הוא לא רוצה להיכנס לפה שלי, וואו, תראו! הוא מיד הפך ל... תראו, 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 הוא ענק! אם אני לא אספיק לאכול אותו, הוא יגדל עוד יותר! וואו, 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 ואז אני, זהו! ואז רציתי להגיד שאני לא אוכל להרוג אותו, אבל הוא לא הספיק. הוא לא הספיק לגדול יותר גדול! וואו! לא, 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 לא. אני לא רוצה שתהרוג אותי. תקשיבו, אבל למה כאן כתוב שאני מספר אחד? ראיתם? הוא היה יותר גדול ממני. אז למה כותבים שאני מספר אחד? זהו, עכשיו אני 3,000 נקודות. זהו, אנשים. ביי ביי, ביי ביי. נו, איפה אתם? איפה אתם? חלד 68861. חלד 68861 נעלם, הוא התמזג איתי. ומי זה? ווקי וויזרד. שמע, ממש אהבתי את השם שלך. והנה, אני כבר 4,000 נקודות. ראיתם איזה משקל? ראיתם עד כמה השמנתי? אבל כן, ככה זה כשאתם בהתחלה בדיאטה, ואחרי זה נשבר לכם, ואתם מתחילים לאכול כמו משוגעים. מה חשבת? שלא שמתי לב עליך, שלא ראיתי אותך, לא חמוד שלי, זהו. הרגתי גם אותך, אז אל תעשי את הטעויות שלי. אל תעשה דיאטה, זה לא נגמר טוב. הנה, ראית לי איזו ענקית הפכתי? תראו, תראו, תראו! איזושהי מיסיס בלוקסמן, יוטיוב לייק, הפכה ליותר גדולה ממני, וזהו. עכשיו אני הכי גדולה כאן. מה קרה? לאן היא נעלמה? אבל לא משנה. עכשיו אני הצונאמי מספר אחד. אין כמוני. תקשיבו, אנשים, אין לכם סיכוי איתי. אין לכם שום סיכוי איתי. ואגב, אני כבר יכולה לאכול את הבניינים האלו? והם פשוט נשאבים, לא, אני צריכה שיהיה לי 7,000 נקודות, וואו! איזו ענקית אני! תקשיבו, אתם יודעים מה זה אומר? הגיע הזמן לשוב את הספינות האלו. נראה לי שהם היו 9,000, כן? לא, 25,000, איך שכחתי על זה? אז מה היה 9,000? מה היה 9,000? אני שואלת אתכם. מה היה 9,000? יאללה. תיכנסו, תיכנסו לגל שלי. בואו נשטוף אתכם כמו שצריך. ליסה, ליסה תעצרי. ליסה תעצרי. את עוצרת? לא עוצרת. לא עוצרת! זהו, היא עצרה. אני עצרתי אותה. טוב, בואו נראה מה יש בשאר השכונות. כי כאן כבר השמדתי את הכל. הרסתי את הכל. ומה עם הבניינים האלו? כמה נקודות אני צוברת? וואו! אני צוברת מלא נקודות, וכדי לאכול את הבניין הזה, הייתי צריכה להיות רק במשקל 3,000. נו, למה באת לפה? מה, כאילו לא ראית שאני עומדת כאן? לא ראית שעכשיו אני הולכת לבלוע אותך? אבל הוא בטח רצה שאני אהרוג אותו. כן, יש הרבה אנשים מוזרים בעולם, מה אני יכולה להגיד? החלום שלו היה למות. יו, איזה פלמינגויים! תקשיבו, אתם נראים כמו מרשמלו כאן על הים. ותראו מי חזר, ריב דרגון. פעם כבר אכלתי אותו, עכשיו נאכל אותו שוב פעם. יאללה, יש לנו מסורת. אני הורגת אותך. נו, איך המסורת שלנו? תקשיבו, כל הזמן בורח ממני. וואו! שאהבתי את הבניינים הענקים האלו. איזו ענקית אני! איזו גדולה! וואו! אני 21,000 נקודות. טוב,
אז אכלתי, אכלתי עוד פעם, יו, כל כך כבד לי. סליחה, ראיתי שהיה שם מישהו, האמת, לא רציתי לאכול אותו, פשוט נכנס לפה שלי. ואגב, רק עכשיו שמתי לב שהמטרה שלנו זה להגיע ל-100,000 נקודות. 100,000 קל, קטן עלינו. מעניין, מי עובד במשרדים האלו? עכשיו כבר אף אחד לא יעבוד כאן. לא, האמת הולכים לעבוד כאן עוד מלא אנשים. כי לא הצלחתי לאכול את הבניין הזה. כי הוא ענק מדי בשבילי. אני צריכה להיות ב-200,000 נקודות כדי לאכול אותו. אבל תראו, עכשיו הגיע הזמן לנשנש את הספינה הזאת. וזהו, זהו, זהו. אכלתי אותך. תראו, אני כמעט 60,000 נקודות. וכמה ספינות יש כאן. וואו, וואו, וואו. אז השמדתי את הנמל. אימאלה, מסכנים האנשים האלה. אבל תקשיבו, היה לא מעט דגים בספינות האלו, די טעים, אהבתי, זה כמו סושי. וכמעט הגעתי ל-100,000 נקודות, פשוט בצ'יק צ'אק, וואו! אז בואו נאכל גם את המגדל הזה? לא נותנים לי לאכול אותו, אתם יודעים למה. כי אם אני אוכלת את המגדל הזה, אף אחד לא יוכל לשחק כאן. כי הנה, כאן אתם מופיעים כשאתם נכנסים למשחק, וכשעוברים דרך הפורטל, אתם הופכים לצונאמי. למה אתה מטריף אותו? למה אתה רודף אחריו? תעזוב אותו בשקט, אחרת אני אוכל אותך. הנה, ראית? לא סתם איימתי עליך. טוב, אתה נוב מדי. אז לך לשם, תאכל את האוטו ותרגיש טוב. ואני בינתיים הולכת לאכול, מה אני הולכת לאכול? אני בינתיים הולכת לאכול את הבניינים האלו. כי אני רוצה להפוך לצונאמי של 100,000 נקודות. אני צריכה רק עוד 3,000 נקודות, ואז אני הולכת לבצע את המשימה הזאת. יאללה, אז בואו נאכל, מה זה? זה מוזיאון? בואו נאכל אותו. ועכשיו אני יותר מ-100,000 נקודות, מצוין! סליחה, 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 הרגתי אותך. אבל שמע, זה לא היה בכוונה. וחשבתי שאני צריכה שיהיה לי 200,000 נקודות כדי שאוכל לאכול את הבניינים האלו. מסתבר שפחות ופחות בהרבה, אני צריכה רק 150,000. וכדי שיהיה לי 150,000, אני צריכה להמשיך לשאוב את המשרדים האלו. וגם, מה זה? נראה לי שזה בית רגיל. וואו, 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 וואו. כמעט נסע לי סחרחורת. תראו, תראו, נראה לי שהוא עכשיו, כן, מסכן. הוא נכנס פשוט לתוך הבטן שלי. לא ניסיתי לאכול אותו, אבל כנראה שהוא לא ראה את זה. רגע, שוב פעם אכלתי מישהו. אני מצטערת. אתם פשוט נכנסים בי וזהו. נראה לי שהוא גם הולך להיכנס בי. לא, הוא חכם. זה צונאמי חכם, אתם רואים? הוא יודע שלא כדאי להתקרב אליי. אל תדאג, אל תדאג. אני לא הולכת לאכול אותך. אני רק רוצה להלחיץ אותך. וגם לאכול את הבניינים האלו, סליחה! הנה ראיתם, הרגתי אותו, אבל שוב פעם, אמרתי לכם, זה לא היה בכוונה. לא באמת רציתי לאכול אותו. רציתי רק להפחיד אותו קצת, כדי שיבהל. ובעצם זהו. וואו, הבניינים האלו זה 100,000 נקודות. וכמה זה מוסיף לי? רק 2,000 נקודות? זהו, זה כאילו, זה כל מה שקיבלתי? אחרי שאכלתי את הבית הענק הזה? לא טוב, לא טוב, אני צריכה יותר נקודות. ואיך עכשיו גדלתי ל-170? אלף. ממש מוזר, אבל אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאי אפשר לאכול את המגדלים האלו. זהו, אני 200,000 נקודות, 230,000 נקודות. ועכשיו ננשנש עם המגדל האחרון הזה, עם המגדל העגול. זהו. הרסתי את כל השכונה. תקשיבו, העיר הזאת בכלל לא הייתה מוכנה לרמת הרעב שלי. אבל מה עושים? בן אדם רעב. סליחה, צונאמי רעב. כן, ככה זה נגמר כשאתם לא אוכלים במשך יותר מדי זמן. ורק תדמיינו. אנשים הגיעו לחוף הים כדי לנוח ולהשתזף, ופתאום אני באה ופשוט שואבת אותם. כן, צונאמי מגיע, ואחרי זה פשוט עוזב אתכם. כן, פשוט עוזב אתכם בשקט. תכלס, אין לו מה לעשות כאן יותר. טעמתי כאן את כל השכונות ואת כל הבניינים. הגעתי לכמעט 300,000 נקודות. ולפני שאנחנו עוזבים, תראו, יש לי פה כמה פרסים. יש לי פה מטבעות, וגם יהלומים, ועוד פעם מטבעות, ועוד פעם יהלומים, ובעוד 10 דקות אני הולכת לקבל עוד 1,000 מטבעות. אבל מה עושים עם המטבעות האלו? אפשר לקנות בזה משהו? הנה, תראו, יש לי פה עוד 100, ואם אני רוצה לפתוח את התיבה הזאת, אני צריכה לחכות עוד 24 שעות, אבל עוד לא הספקתי לפתוח אף תיבה כאן, לא ראיתי תיבות בכניסה. מהסקינים יש לי רק את הסקין הרגיל, הסקין של צונאמי. בחנות הזאת, כל הדברים האלו קונים ברובקס, אז לא הבנתי, למה אנחנו צריכים את המטבעות האלו? אין על מה לבזבז אותם. אוקיי, אנשים, אז הפכתי לצונאמי הכי גדול והכי מסוכן בעיר הזאת. החלום שלי התגשם, וזאת אומרת שאפשר להירגע ולנוח.
כי גם צונאמים צריכים לנוח מדי פעם. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אני גם ממש מליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, להירשם לערוץ שלי וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.